הכנה לשינה. הרבש, איגרת ט'. לא כל אדם מסוגל ללכת בדרך האמת. כמו שאמרו חז"ל, אחד יוצא להוראה. ומשום זה, אין מראים לאדם את מצבו האמיתי בדרכי השם. היינו, שיהיה לו יכולת לעסוק בתורה ומצוות, ושיחשוב שכל כוונתו הוא לשם שמיים. כמו שאמרו חז"ל, אין אדם רואה חוב לעצמו. לכן האדם דן את עצמו תמיד לכף זכות. מה שאם כן, מי שרגיל בעבודה ורוצה לראות את האמת בכדי ללכת בו, וכל חשקו הוא לתקן את מעשיו, אז כפי ערך תשוקתו לאמת, כן ממש באותו שיעור מראים לו מן השמיים את שיעורו האמיתי. איך שהוא מרוחק מעניין עבודה ולשמה.